שלב 23, הכנת רגל מתכווננת לעבודה. כאשר הרגליים מגיעות לאתר, מאוד מאוד חשוב להכין אותם לפני שמתחילים להשתמש בהם. מה שצריך לעשות, פותחים את פין הביטחון, מוציאים את הפין ומפרידים את שני חלקי הרגליים. כאן יש לנו הברגה באורך של 20 סנטימטר. מאוד מאוד חשוב שהיא תהיה 10 סנטימטר בחוץ, כדי שיהיה לה מספיק מקום לצאת ומספיק מקום להיכנס. צריך לשים לב שעל ההברגה יש גריז. במידה ואין גריז, לגרז את הרגל. ברגע שההברגה נמצאת במצב הזה, הרגל מוכנה לעבודה, מחזירים אותה חזרה לתוך הבית שלה, ובהתאם לגובה הקירות, בוחרים את החור. יש לנו כמה חורים. במקרה הזה, החור הכי תחתון, משחילים את הפין ומחזירים את פין הביטחון. אחרי שהכנו את הרגל לעבודה, נציב אותה על גבי הניצב בעזרת ברזל 12 דרך החור ברגל המתכווננת, כך שהיא תהיה תמוכה. נקדח בעזרת מקדח 6 מילימטר חורים דרך הפלנקה לתוך הבטון, ובעזרת בורג בטון ומברגת אימפקט נקבע את הרגל. בעזרת פלס נפלס את הפינה, תוך כדי סיבוב פנימה או החוצה בהתאם למה שהפלס מראה, נוודא שהפינה מפולסת ומקובעת.